שלום לכולם, תודה רבה לכל מי שפה, תודה רבה לפאנליסטים. אני חושבת שזה פאנל חשוב במיוחד בכל יום, אבל במיוחד בתקופה הזאת של שבוע לפני בחירות. נראה לי שכולנו צמאים לשיח עמוק, מלמד עד כמה שניתן. אני חייבת להגיד שכשפנו אליי להנחות את הפאנל הזה, על בין ימין לשמאל, הדבר הראשון שככה עלה לי בראש זה העובדה שבשנים האחרונות יש איזה מושג חדש, בייחוד אחרי המחאה החברתית שנכנס לחיינו, וזה הרצון של המון פוליטיקאים להיקרא חברתיים. אתם בטח שומעים פוליטיקאים משמאל ומימין, מגדירים את עצמם כהכי חברתיים שיש. רבים באולם מכירים את מדד החירות, שבו שרן השכל זוכה ברציפות כח"כית הכי חברתית, ותחתית הרשימה נמצא איציק שמולי. אבל כל אחד מהם בטוח שהוא הכי חברתי, והתפיסה שלו היא הכי נכונה עבור החברה. ולכן אני חושבת שבסיס ההסכמה של הפאנל הוא שכולנו מסכימים שאנחנו רוצים שהשיטה תשרת את החברה, שהחברה בסוף תהנה מאושר בעין ואושר באלף, והוויכוח הוא באמת על הדרך להגיע לשם. ואני מקווה שבפאנל הזה נצליח באמת לעמוד על ההבדלים בין הדרכים, ואנחנו נצא לדרך, אבל למרות שזה כנס החירות, לפאנליסטים אין הרבה חירות בדיבייט הזה, הם צריכים לעמוד בפני כללים מאוד נוקשים של דיבייט. יש פה פורמט מאוד מאוד מסודר, יש פה כמה חלקים לפאנל, לכל חלק יש את מספר הדקות שלו, לכל פאנליסט. תודה רבה, זהו, יש לי איזה. לכל פאנליסט יהיה מספר דקות זהה לחברו, כך שיש פה הרבה שוויון, ואנחנו באמת נשתדל לעמוד במגבלות האלו. ברור לי שפה אנחנו לא בבריטניה, ישראל, אני מניחה שהדוברים ינסו מדי פעם למתוח את הגבולות ואת הפורמט המאוד מוקפד שלנו, אני אשתדל להחזיר אותם לתלם, וזהו, בואו נצא לדרך. בחלק הראשון אנחנו למעשה ניתן לכל דובר להציג את תפיסת העולם שלו, לכל דובר יש 3 דקות, לאחר מכן, אם בוער בכם להגיד משהו למישהו מהחברים פה, תשמרו את זה אצלכם, יהיה לכם זמן תגובה בהמשך. אז כמו שאמרתי, החלק הראשון, לכל דובר יש, לכל דובר יש 3 דקות, יושב פה, תסתכלו בבקשה פאנליסטים, בחור נחמד שיושב עם שלט, הוא ירים אותו כשישארו לכם 30 שניות עד שזמנכם תם, וגם אני אשתדל להסב את תשומת לבכם בלי להפריע לכל הקהל לשמוע את הדברים. דוקטור וורטון, אני אשמח להתחיל איתך. אנא הציגי בקווים כלליים את תפיסת עולמך הפוליטית, והתייחסי בקצרה לשיטה הכלכלית-חברתית הנגזרת ממנה. תודה. תודה. טוב. תפיסת העולם שלי באופן כללי, אני יכולה להגיד, תבססת על 3 דברים. 1, החשיבות של השוויון. עכשיו, שוויון זה דבר שאני חושבת שאנחנו צריכים לדאוג לו, ליצור בתוך החברה, לא כי שוויון קיים דווקא בטבע, להפך, יש אנשים שנולדים יותר חזקים, יותר גבוהים, יותר חכמים ופחות, מוגבלויות, בלי מוגבלויות, ואנחנו צריכים איכשהו כחברה לדאוג שכל אחד מקבל הזדמנות שווה. זה אומר שצריכים להשקיע בחינוך בעיקר, אבל גם בתשתיות של המדינה, כדי לתת לכל אחד להשתתף במה שרוצה. דבר שני, זה חופש או חירות, זה מושג פופולרי פה, אני מבינה. אני חושבת שאנחנו צריכים לדאוג שלאנשים תהיה הזדמנות לבחור במה הם יעסקו, גם בכלכלה לפרנסה וגם בפנאי, ואנחנו צריכים לאפשר כמה שיותר, מבחר כמה שיותר גדול לכל אחד. המרכיב השלישי זה שותפות. אני חושבת כתפיסת עולם שאנחנו צריכים לשאוף לזה, שאנשים יהיו שותפים בחברה. זה אומר גם, בייחוד במדינה כמו שלנו, כשיש
עולים מכל מיני מדינות ועדות שונות ושפות שונות, שאנחנו צריכים להשקיע בזה, לנסות להביא אנשים להיות יחד. אני חושבת שזה בריא וזה דבר שרוב האנשים רוצים, למרות שכמובן, מכיוון שאני מכבדת גם את החופש, מי שרוצה להתנתק יוכל. עכשיו, מכיוון שאלו דברים שאני מאמינה בהם, אני חושבת שאנחנו צריכים לדאוג לכלכלה שתבטיח את הדברים האלה לכולם. זה אומר שכולם צריכים לשלם מיסים, כל אחד לפי יכולתו, כמה שניתן, ועם מדרגות מס בהתאם. ואנחנו צריכים להשקיע את הכסף כדי לאפשר גם את השוויון, כלומר, להשקיע יותר במי שצריך יותר עזרה, ללמוד, להגיע להישגים, להשלים י"ב כיתות. זה אומר שאנחנו גם צריכים להשקיע בדברים כמו תחבורה, תשתיות, כדי שכל אחד יוכל להגיע וירגיש חופשי. ודבר אחרון, ראיתי, בעניין של שותפות, אנחנו צריכים להשקיע, להתאים את עצמנו, להתאים את החברה, כדי שכל אחד ירגיש בה בנוח. תודה. תודה רבה. גלעד, אני אשמח עכשיו את השאלה להפנות אליך. אני מתארת את עצמי שבטח בוער בך לענות ללורה, אבל אני שוב חוזרת על השאלה. אנא הצג בקווים כלליים את תפיסת עולמך הפוליטית והתייחס ב3 דקות לשיטה הכלכלית-חברתית הנגזרת ממנה. לא בעיר שום דבר. יש לנו כאן כמה שעה בסופו של דבר, הכל. יש זמן להכל. השיטה שאני מייצג, כלומר, פייגלין היה אמור לשבת כאן, כן? אבל במהלך הקמפיין הוא הפך לכל כך ליברל שהוא הפך להיות לי, מסתבר. אז אני פייגלין כאן. השיטה שאני דוגל בה ומייצג אותה כאן זה קפיטליזם או כלכלה חופשית או כלכלת שוק או איך שלא רוצים בדיוק לקרוא לזה, ליברליזם כלכלי. וכמובן זו שאלה מאוד גדולה מה זה בכלל קפיטליזם, ואני מתאר לעצמי שזה אחד מקורות העיקריים לבלבול, לא רק במדינת ישראל, אלא בהרבה מדינות אחרות, ולמה קפיטליזם הפך להיות לסוג של שם גנאי. אז מה זה קפיטליזם? קפיטליזם זה בסך הכל החופש לאדם לעשות עם עצמו ורכושו, לפעול בחופשיות עם עצמו ורכושו, לפתוח עסק, לסגור עסק, למצוא עבודה, ליזום, לעבוד, לעשות דברים, להחליף רכוש ושירותים עם אנשים אחרים מתוך רצון חופשי של שני הצדדים, חופש, והחופש הזה הוא כמובן נמצא תחת מעטה של הגנה על זכויות קניין, כלומר מותר לעשות את כל הדברים האלה כל עוד לא פוגעים באדם אחר ובגופו וברכושו, כלומר אסור לגנוב, אסור לרצוח, אסור להונות, אסור לרמות, אסור לשדוד, אסור לאנוס, אסור לפגוע באנשים אחרים. זה בגדול השיטה הקפיטליסטית או הליברלית כלכלית. והמסקנה המעשית מרעיון כזה או מאידיאולוגיה כזו, אם לקחת את זה למדינות, טוב, אני לא רוצה אולי לקפוץ קדימה מדי, אבל תיאורטית מה שזה אומר ברמה המעשית זה דברים כמו מיסים נמוכים ככל האפשר, החופש לאנשים לייבא, שזה כמובן סיפור גדול בהרבה מדינות וגם בארץ, היכולת ברמה מסוימת או ברמה רבה לאיש עסקים לנהל את העסק שלו כפי שהוא מוצא לנכון וכפי שהלקוחות שלו רוצים, ללא התערבות יתר של המדינה וכו' וכו'. אבל אפשר לדבר על זה עוד ועוד ועוד, אבל הניפו לי כאן את השלט, אז הרעיון זה חירות כלכלית ככל האפשר, מה שמביא כפי שאמרתי, כלכלה חופשית. אסף, אני אשמח לקבל את התייחסותך, לחזור על השאלה? לא, זה בסדר. תודה. אני אדבר אז אפילו יותר קצר, אני מקווה אני לא בטוחה אבל ששומעים אותך. אני ככה? אוקיי. טוב, אז מה תפיסת עולמי? הייתי יכול להגיד שאני רואה את עצמי כסוג של ליברל, מבחינה כלכלית, הייתי אומר סוציאל דמוקרטיה, זה גם העמדה שנבחרתי לייצג פה היום.
הבעיה היא שהמילים האלה לא אומרות הרבה, כי משתמשים בהם המון והן שחוקות והן לא אומרות יותר מדי. אני יכול באותה מידה להגיד שאני קפיטליסט, כי אני מסכים כמעט עם כל מה שגלעד אמר על כלכלת שוק. שוק הוא מנגנון מצוין לחלק טובים מסוימים, שירותים, מוצא צריכה וכן הלאה. המילים האלה לא אומרות הרבה, אז אני אגיד קצת מה אני לא, ואני חושב שאולי זה יעזור. אז יש סוציאליזם, במובן הקלאסי המרקסיסטי שחושב שכל בעלות פרטית על אמצעי ייצור היא דבר פסול. אז אני לא בעמדה הזאת, אני חושב שלחשוב ככה בימינו זה יהיה עמדה דוגמטית. אבל אני גם לא מחזיק בדוגמטיות הנגדית, דהיינו העמדה שהיא קצת יותר פופולרית, בטח בחדר הזה, והיא העמדה שאומרת שהשוק עושה הכל הכי טוב תמיד. ואני לא מתכוון להציג קריקטורה, אני מציג פה איזושהי הנחה, איזושהי אקסיומה יותר מדי אנשים שותפים לה, ואני גם לא שותף לה, כי אני רואה בדוגמטיות באותה מידה. שוק הוא אינסטרומנט, והוא אינסטרומנט שעושה דברים מסוימים טוב, ודברים אחרים פחות טוב. שוק לפעמים הוא יעיל ולא תמיד הוא יעיל. הם מדברים היום הרבה על ואוצ'רים, אז כשמילטון פרידמן דיבר על זה בשנות ה-70, היה אפשר לחשוב שזה רעיון טוב, והיום אנחנו יודעים קצת יותר, ויודעים שבלפחות הקשרים מסוימים, במקרים מסוימים, זה לא רעיון שעובד כל כך טוב, הוא פשוט לא יעיל, הוא לא מספק, לא כלכלית יעיל וגם לא חינוכית יעיל. והמרכיב השני בתפיסה הסוציאל-דמוקרטית אומר שמה שחשוב לנו לקבל מהכלכלה זה לא רק יעילות כלכלית, יש עוד דברים שחשובים לנו. ולכן השאלה היא איזה דברים אנחנו נרצה לחשוף אותם לשוק ובאיזה כללי משחק, מה תהיה הרגולציה. גם קפיטליסט מובהק כמו אדם סמית יודע ששוק חייב רגולציה וחייב מדינה שתגבה אותו, וגם גלעד הזכיר את זה, אכיפה של חוזים, שאסור לגנוב, להונות וכן הלאה. והשאלה היא מהם העקרונות שלפיהם אנחנו נחליט את מה חושפים לשוק ואת מה לא. אז למשל, את מערכת המשפט אנחנו לא שמים בשוק, כי זה נראה לנו רעיון רע מאוד שננהל צדק במנגנון שוקי. למי יש יותר כסף, מי יכול לשלם יותר או פחות. נראה לנו גם שזה רעיון טוב לחשוף את המשפט למשל לדמוקרטיה, אז אנחנו לא נותנים לכיכר העיר לאנשים להצביע איך נעניש מועמדים לדין. אז עכשיו צריך להיכנס לכל נושא ונושא ולראות מתי השוק הוא מכניזם טוב, כשהוא מכניזם טוב, באיזה כללים הוא צריך לעמוד, מה אופן הרגולציה האופטימלי וכן הלאה. וזהו, אני אסיים בזה. איזה יופי. סגי? טוב, אז קודם כל אני רוצה להתחיל בלהגיד תודה למארגנים של הכנס, ובאמת כל הכבוד ותודה לכם שבאתם. ואני אנסה להיות ממושמע כמו אמיתי, אבל אני לא מבטיח שאני אצליח. טוב, תראו, לתאר ולהסביר את העמדה השמרנית ב3 דקות, זה קצת כמו לנסות ולשכנע את איציק שמולי או את סתיו שפיר, שכסף לא צומח על העצים, כן? זוהי משימה בלתי אפשרית, אבל אני אנסה בכל זאת לעשות את זה. אז תראו, השמרנות כתפיסת עולם מתחילה ברגש עמוק של פליאה והוקרת תודה. תחשבו על זה, כולנו ירשנו תרבות פוליטית, ציוויליזציה מפוארת, שלא אנחנו עשינו ולא אנחנו יצרנו אותה. כולנו, מהזווית השמרנית, עשירים במובן העמוק של המילה, וכל הנכסים האלה, שהם הירושה והתוצאה של איזושהי צבירה רב-דורית משותפת, הם שברירים, וחשוב לנו לשמר אותם, חשוב לנו לשמר את מה שטוב. בעיקר בבחירות, אנחנו תמיד שומעים על פוליטיקאים שרוצים לשנות. אוקיי, אז שמרנים באים טיפה לעצור ולבוא ולהצביע על כך שיש הרבה טוב בחברה ובתרבות שלנו, וכדאי להגן עליו מפני מי שרוצים להרוס אותו. עכשיו, אני לא סתם אמרתי ששמרנות הולכת עם הוקרת תודה, מפני שזה בדיוק ההפך ממה שתשמעו בחוגים מסוימים בשמאל. אוקיי, איפה ששמרנים רואים הישגים משותפים ורב דוריים, לא מעט אנשים בשמאל מגלים ניצול מעמדי, דיכוי מגדרי, אפליה, הגמוניה, פריבילגיות, ודווקא בתרבות שלנו, שהיא מאוד רווחת במדעי הרוח, חשוב לנו כשמרנים לבוא ולעצור לרגע. עכשיו, האם זה אומר שאני כשמרן מתנגד לכל שינוי, או ששמרנים בכלל מתנגדים לשינויים? התשובה היא כמובן לא. אוקיי, אבי השמרנות, אדמונד ברק, טען מפורסמות, שמדינה ללא האמצעי לשינוי חסרה את האמצעים לשימור. אוקיי, אז ברור לי לחלוטין שכדי לשמר את מה שיקר וטוב פה בישראל של ימינו, אנחנו נצטרך לשנות לא מעט. אבל שמרנים נמצאים שם כדי לדבר על טיבו של השינוי. וזוהי נקודה מאוד מאוד חשובה, אם לא המהותית. תראו, קל מאוד להרוס חברה משגשגת. קל מאוד להרוס את הפרויקט הציוני. הוא לא מובן מאליו, וחשוב להצביע על כך. חשוב גם להצביע על כך שלא לכל בעיה פוליטית יש פתרון פוליטי.
לפעמים הפתרונות שלנו עלולים להתגלות כהרסניים יותר מהבעיה עצמה. ולכן אני כשמרן מצפה מהפוליטיקאים ומהמדינאים שלנו לנהוג בצניעות ולהכיר בבורות שלהם. אוקיי? קודם כל, אל תעשו נזק. זה נכון גם לליברלים וגם לסוציאליסטים. ואני אגע בזה בהמשך, אני רק אגיד ששמרנים בדרך כלל מצדדים בשוק החופשי, חושבים שזו מערכת יעילה ומוסרית, אוקיי? אבל הם גם מסתייגים במעט מהשוק החופשי, ואני אשמח לגעת בזה בהמשך. תודה. סגי, אם כבר דיברת וקצת חרגת מהדקות, סתם, אבל... פתחתי גבולות. לגמרי, ואתה עוד שמרן. נמשיך איתך, אנחנו עדיין בחלק הראשון, אבל אני הייתי שמחה אם תיקח 2 דקות בשביל להגיב לאחד הדוברים פה ולהצביע על כשל שזיהית בדברים שלו. ואנחנו, מה שנעשה אחרי זה, אחרי שאתה תגיב לאחד החברים בפאנל, מי שאליו הופנתה את השאלה יענה במשך דקה. כן, אז אני אצביע על 2 דברים קטנים ככה שתפסו את תשומת ליבי. הסוגיה הראשונה זה משהו שלאורה אמרה, כן? והיא אמרה שמיסים כל אחד צריך לשלם כפי יכולתו. סליחה, למה שנעניש הצלחה? אוקיי, זו הנקודה הראשונה. זאת בעצם המחשבה לפיה כל אחד צריך לשלם כפי יכולתו, נשמעת לי כלא הוגנת וכלא צודקת. זה לא אומר כמובן שאני מתנגד למיסים. בנוגע לסוגיה של הוואוצ'רים, אוקיי, וישר קפצנו לשאלות של תועלת, כן? האם הוואוצ'רים זה יעיל או לא יעיל, כן? וכמובן שהמחקרים חלוקים על כך, אבל זו לא השאלה. השאלה היא לא האם מערכת של ואוצ'רים היא יעילה או לא. השאלה היא שאלה הרבה יותר מהותית ויסודית. האם לי כהורה ישנה חירות לבחור עבור הילד שלי, לא של המדינה, איזה חינוך הוא יקבל? יעילות היא חשובה, אבל קודם כל יש פה עיקרון מקודש של חירות ובעלות. אלה הם הילדים שלי, ולי עומדת הזכות לקבוע ולבחור עבורם איזה חינוך הם יקבלו. ירון, אני אשמח אם תגיבי, יש לך דקה. אם אני אגיב על שניהם. אז קודם כל, לגבי המס, המיסים. אין עונש על ההצלחה. אנשים מצליחים, מרוויחים טוב, וזה בריא, ואין לי בעיה עם זה. אבל כל אחד שמצליח, גם מצליח בין היתר, כי הוא נהנה מתשתיות שהמדינה מספקת. אם זה החינוך שהוא קיבל בחינם, אם זה הכבישים שהוא נוסע עליהם, בדרך כלל בחינם, אם זה כל מיני שירותים שהמדינה דואגת להם. ולכן הוא צריך להחזיר באחוזים. עכשיו יש, טוב, ואני אסתפק בזה, זה, לא יש לי שנים, אוקיי. לכן אנשים יכולים להחזיר יותר. אני לא שמעתי הרבה אנשים עשירים שחושבים שמה שהם נדרשים לשלם יותר מדי. להפך, הבעיה כאן היא בעצם הרבה נטל על שכבות ביניים. אני יודעת שיש וכנראה הם בחדר, אבל אם מדברים על אנשים הכי עשירים, אם זה וורן באפט בארצות הברית, שבין האנשים הכי עשירים שיש, אם זה מרק צוקרברג, אם זה כל מיני עשירי העולם, שהם מבקשים ובעצם מחליטים לתרום הרבה כסף, כי הם מבינים שהם לא צריכים כל מה שיש להם. עכשיו, איפה קובעים מה לא צריך ומה פחות, אז זה דבר אחר. תודה, תודה לורה. את רוצה להתייחס לאחד הכשלים שזיהית פה אצל מישהו מהדוברים? כן, למשל, עניין של... רק תגידי לי מי את מפנה את השאלה? מי ש... אני לא זוכרת את השם. מי ש... הקפדליסט. לגבי החופש, נקרא לזה, שבעיניי זה לפעמים הפקרות ולא חופש. האם החופש הזה גם מתאים לתחום החינוך, מי שדיבר על הוואוצ'רים, אני לא יודע אם זה משהו מקובל על כולם, ועם החופש גם אם יש להם עוד מגבלות, כי נדמה לי שאם לא מספקים את התנאים הבסיסיים, אז הפגיעה היא לא רק בחופש, אלא בחברה כולה שמפסידה. תודה. גלעד, אתה רוצה להתייחס? אם יש... אני רק רוצה לוודא, זו הייתה שאלה לגלעד? כן? זו הייתה שאלה... הייתה ביקורת כלפיך, טענה. כלפיך וגם לדעתי כלפי שגיא. כן, זה היה כלפי שגיא דווקא.
כי הוא דיבר על הוואוצ'רים. רגע, אז אני יכול לחזור לשאלה של למצוא כשלים בדברים שאחרים אמרו, או ש... אז תיתן לסגי לענות ואז... האמת, אני לא בטוח שאני כל כך הבנתי מה הביקורת על הוואוצ'רים. כלומר, כולנו מסכימים שיש הבדל בין חירות והפקרות, אוקיי? ואפשר לדבר ולדון על זה, כן? אפשר גם להתווכח על מהם תנאים מספיקים לכל הילדים שאנחנו רוצים. כלומר, אני בטוח שגם גלעד וגם שמרנים אחרים, כן? אנחנו לא רוצים לראות תלמידים, אנחנו לא רוצים לראות ילדים, כן? בלי בתי ספר, בלי קורת גג. זה לא העניין, אבל אנחנו לפני הכל צריכים להסכים על הבסיס, אוקיי? אצל מי נמצאת זכות הבחירה? האם כמו היום, זו המדינה שמחליטה עבורי, מה ילמדו, איפה ילמדו, לאיפה אני צריך לשלוח את הילדים שלי? 30 שניות. או האם אני אבחר את זה, אוקיי? במערכת, כן, של שוק חופשי. עכשיו, אפשר לדבר על המגבלות של המערכת הזאת, אוקיי? איפה הגבולות, כן? מה לא לומדים? אבל אנחנו נמשיך על זה אחרי זה. גלעד, אני מבינה שלך יש טענה כלפי... כן, כן, לא, כן. נאמר כאן נדמה לי שהמשפט המדויק היה, אנחנו צריכים להשקיע את הכסף בשביל ליצור סוג של שוויון, או לחתור לשוויון, או דברים מהסוג הזה. השאלה זה כמובן תמיד, מי זה, מה אנחנו, איך מחליטים להשקיע את הכסף, של מי הכסף הזה, מהם התוצאות של ההשקעות האלה, והשאלה היא במידה רבה שאלה, אפשר להגיד גם של יעילות וגם של דברים אחרים, אבל במידה רבה זו שאלה של, אפשר להגיד שזו שאלה של מוסר, אבל במידה רבה זו גם שאלה של יעילות. אנחנו מסתכלים על מדינת ישראל, הרי ההשקעות במדינת ישראל לפחות עלו מאוד בכל מיני תחומים בשנים האחרונות, ומה התוצאה? החינוך כאן השתפר בצורה משמעותית כלשהי, תקציב המשטרה עלה יפה מאוד מאוד בשנים האחרונות. השירות שהמשטרה נותן השתפר בצורה כלשהי. הם טובים בלעצור את החבר'ה של טלגראס, אבל הם נלחמים בפרוטקשן שסובלות מהם חנויות במרכז הארץ. הם באמת משפרים את הרמה של החינוך. כלומר, זה נכון שצריך להשקיע, זה ברור. ברור שאי אפשר בלי השקעות ובלי תשתיות ובלי כל הדברים האלה. השאלה היא, האם כשהמדינה היא זו שלוקחת על עצמה את רוב ההשקעות האלה, מה אנחנו מקבלים? כי... 30 שניות. 30 שניות. כי צריך לזכור, ואני אומר את זה פעם אחר פעם במהלך הקמפיין, אני הרי בקמפיין, שכל פעם שאומרים שהמדינה צריכה להשקיע, לאנשים מה שעולה בראש, זה איזשהו חיזיון חצי אלוהי של איזושהי ישות מדינתית, של אנשים טובים, עם רצונות טובים, שירפו אותנו ויגנו עלינו ויחנכו אותנו ויבריאו אותנו מהמחלות שלנו, אבל במציאות המדינה זה פולישוק, כן? כשאנחנו אומרים שאנחנו רוצים שהמדינה תשקיע ותשקיע, תודה. זה פולישוק שישקיע וישקיע. לא רע, השאלה הופנתה עלייך, אבל אני רק אסף ככה לא דיבר, אז תהיתי אם גם לך יש משהו להגיד בנושא, שאתה שוב מוותר על הדקה שלך. אז כן, אני אתן לך, אל דאגה. אז קודם כל, אני אדבר בכל זאת על הוואוצ'רים. שנייה. הוואוצ'רים הם כישלון מוחלט. בארצות הברית מקומות שניסו לעבוד איתם. כי הזכות לבחירה היא בעצם אשליה. מה שקורה זה שנותנים את הזכות לבחור במקומות שאין להם בחירה. נגיד, אם נלך לדימונה, לירוחם, ניתן לאנשים ואוצ'רים. אז אין להם בעצם הרבה זכות בחירה, וגם במקומות שיש להם, אני אקח דוגמה של ירושלים, שזה ביתי, מה שקורה כשפותחים את אזורי רישום, זה שילדים שיש להם הורים, הם רכבים שיכולים להסיע אותם בקצה השני של העיר, לוקחים את הוואוצ'רים, הולכים לבתי ספר הכי טובים בקצה השני, ומי שהורים שלו לא יכולים להסיע אותו, אז הוא נשאר באותו מקום, רק שאותו בית ספר מתרקן מכל התלמידים החזקים, ובתי ספר מדרדרים. ולכן מצב של מערכת החינוך בארצות הברית היא קטסטרופה, ומקומות שניסו ניסויים דומים, זה מה שקורה. אז הרעיון של החופש
הוא רעיון יפה, רק שנורא קשה לממש אותו, נדבר על זה בהמשך. אז אסף, אני אשמח אם תתייחס, אם עלתה פה טענה שלא הסכמת איתה או שאתה מבקר אותה, אני אשמח אם תסב את תשומת ליבנו. אני חושב שהשאלה ששאלת במקור היה על הכשל בתפיסה אחרת שהוצגה פה, ואני חושב שהכשל המרכזי בשיטה הליברטריאנית, שככה ראוי לקרוא לה ולא קפיטליזם, הכשל המרכזי הוא בהבנת מושג החירות עצמו. והכשל הוא כפול. ראשית, יש כשל במחשבה שחירות ורק חירות היא הערך היחיד שהשוק והמדינה אמורים לקדם אותו, וההתעלמות מכך שזה ערך מאוד חשוב, אולי אפילו ראשון במעלה, אבל לא יחיד. אבל הכשל היותר עמוק הוא בהבנה של עצם מושג החירות. כמובן שהרעיון הוא שצריך להבין חירות באופן שלילי בלבד, דהיינו חירות כאי התערבות, כולנו מכירים את המהלך הזה. אבל כמו שאמרו רבים וגדולים וטובים ממני כבר הרבה מאוד פעמים, ההבנה הזאת היא הבנה לקויה של מושג החירות, כי מה שמעניין אותנו בחירות והחירות שיש לה ערך עבורנו היא היכולת לממש את החירות שלנו, לחיות את החיים שלנו כמו שאנחנו רוצים ולא רק אי התערבות. החירות להיות מנוצל או לנצל אחרים, החירות להיות עני או להיות נכה, החירות להיות מושפל, מודר או מופלה, אלה לא חירויות שאנחנו מייחסים להם ערך. ולכן חירות שלילית טהורה היא רעיון שלא ניתן בעצם להגן עליו, מה שהבינו גם ליברטריאנים גדולים כמו פרידריך הייק. אם כבר רוצים להגן על חירות שלילית טהורה, אז המסקנה, העמדה הנגזרת היא לא עמדה ליברטריאנית, היא עמדה אנרכיסטית. כי עמדה ליברטריאנית שמניחה שישנה מדינה שנדרשת כדי לאכוף חוזים, כדי לעשות רגולציה של שוק, וגם כדי שתהיה את אותה משטרה שפתאום חשבתי שאולי גלעד רוצה גם אותה להעביר לשוק החופשי, אני לא בדיוק הבנתי, אני אשמח לשמוע אם זה חלק מהעמדה של מפלגת זהות, אבל אם כן, אז בואו נדבר על זה. המדינה שאמורה לעשות את כל זה, היא מהווה איום על החירות, כן? את זה הבינו כולם מאז אפלטון. ולכן במסגרת אותו מושג חירות שאנחנו מדברים עליו, אם אנחנו רוצים לדבר על חירות שלילית במובן טהור ושלם, כמו שנדמה לי שהיה מובלע בדברים של קודמיי, אז אנחנו מחויבים לעמדה אנרכיסטית. בעמדה שבה יש מוקד כוח, וכוח יכול להיות מה שהבינו גם סוציאליסטים, אני ויתרתי קודם, אז תן לי עוד 10 שניות, גם סוציאליסטים, אנרכיסטים וגם אחרים, במקום שבו יש כוח, בין אם הוא כוח אכיפה של המדינה ובין אם הוא כוח של השוק, כוח כלכלי, במקום הזה חייבים לתת מנגנוני הגנה כנגד ניצול, כנגד אפליה, כנגד דיכוי וכו'. ולכן אי אפשר להסתפק ברעיון של חירות שלילית טהורה. תודה. גלעד, יש לך דקה לענות על הטענות מאוד. ראשית לגבי קצת הטרמינולוגיה, אפשר להתווכח על זה אני מניח, אבל אני לא אוהב את המילה ליברטריאניות, כי זו מילה אמריקאית לא נחוצה בישראל. אני הייתי פשוט נשאר עם ליברל או ליברל קלאסי, ממש רוצים, לדקדק. אבל הקטע גם של אנרכיסטיות, או אנרכו-קפיטליזם, זה סטרנד של ליברטריאניות, מן הסתם, מה כבר? הסטרנד הכי קיצוני, אבל זה חלק מזה, אני לא שם. וכמובן שזהות לא שם. אבל יש כאן, אם אני אדבר על חירות זה לא ערך יחיד, לא, בוודאי שלא חירות זה ערך יחיד. אבל כמו שאמר מי שאמר, ולצערי אני לא זוכר מי אמר את זה, מי ששם שוויון לפני חירות לא יקבל לא את זה ולא את זה. ומי ששם חירות לפני שוויון, יקבל במידה רבה את הראשון ובמידה רבה גם את השני. כלומר, החירות זה פשוט הדרך הכי יעילה ומוסרית לקבל את כל הדברים הטובים. אני שמה לב שיש פה איזשהו רצון משני הצדדים, שזה דווקא נורא מעניין להגיב לדברים של גלעד. אני אתן לכם עכשיו לדבר, תלו לשניכם, לסגי קודם ואז לך אסף, ואז תוכלו להבליע את זה בתשובות שלכם לשאלות האלו. אנחנו בחלק השני של הפאנל, זה שאלות אינדיבידואליות לכל אחד מהמשתתפים. גם פה תהיה אפשרות למענה נגדי, כאשר לכל אחד מהדוברים יש בהתחלה 3 דקות לכל תשובה. סגי, נתחיל איתך. מהי העמדה השמרנית כלפי השיטה הכלכלית שתוביל לשגשוג המרבי, ובמה היא נבדלת מעמדות ליברליות קלאסיות, ליברטריאניות, או מהנחות היסוד שהציג, הנה בשבילך הזדמנות לענות, גלעד אלפר. אוקיי, טוב, זו שאלה קצת טריקית, כי היא יוצאת מתוך נקודת הנחה שכולנו מסכימים על מה זה ליברליזם קלאסי. וזו לא האמת, ולצערי, ואני אומר את זה לחלק מחבריי הליברליים,
יש נטייה לרדד את תפיסת העולם הזאת ולהפוך אותה למעין חירות כלכלית ותו לא, וזו הרי לא העמדה הליברלית הקלאסית. זה בנוגע לזה. אוקיי, אז תראו, שמרנים, כמו שאמרתי, הם מצדדים בשוק החופשי. אוקיי? הם חושבים שזו שיטה מוסרית, זו למעשה השיטה היחידה שמכירה בריבונות של הפרט, בהיותו אדם רציונלי שיודע הכי טוב מה טוב עבור עצמו. אוקיי? אנחנו גם יודעים, וכל מי שצריך להתעמק בזה מכיר את זה, כן? שאם אנחנו רוצים מנגנון מחירים, ואם אנחנו רוצים קואורדינציה בחברת המונים, אנחנו חייבים בעלות פרטית על קניין. אנחנו גם יודעים שכאשר המדינה מתערבת ומפרה את הבעלות הפרטית הזאת, הרבה מאוד בעיות כלכליות צומחות להן. וכמובן, כל זה בלי להזכיר את זה שהשוק החופשי מוליך לשפע כמובן. עם זאת, השמרנים טיפה מסתייגים, בטח מהעקרונות ומהעמדות שאספתי. תראו, יש הבדל בין חברה חופשית לחברה טובה. זה לא אותו הדבר. חופש הוא תנאי הכרחי לקיומה של חברה טובה, אבל הוא רחוק מלהיות תנאי מספיק. גם אחרי שהעפנו את המדינה מכל מקום שאנחנו רוצים להעיף אותה ממנו, עדיין אנחנו צריכים לדבר על הבסיס המוסרי והתרבותי של החברה שלנו. אנחנו צריכים לדבר על מידות טובות, על רוח אזרחית, אוקיי? כלומר, זה לא מספיק רק להפריד. זה לא מתכון. השוק החופשי יעשה אתכם עשירים, הוא לא יגאל את הנפשות שלכם. אוקיי? בסוף כל אחד מאיתנו צריך לחשוב על איך הוא חי חיים בעלי משמעות. אז זה הבדל אחד, אני חושב, בין עמדה יותר ליברלית לעמדה שמרנית. עוד הבדל, ואני חושב שרוב השמרנים, בניגוד לחלק מהליברלים, השלימו עם הצורך בקיומה של מדינת רווחה. אוקיי? אנחנו כשמרנים נפטרנו מהפנטזיה של מדינת שומר לילה. אוקיי? חשוב, מבחינתנו הוויכוח הוא לא כן או לא מדינת רווחה, אלא איזו מדינת רווחה אנחנו רוצים. האם אנחנו רוצים את המפלצת שקיימת היום, ושהשמאל רוצה רק להגדיל ולהמשיך להכיל אותה, או האם אנחנו רוצים מערכת שבאמת באה לטפל ולעזור לאותם אנשים שלא יכולים לעמוד ברשות עצמם. יש פה הבדל עצום ומהותי. כלומר, בואו נדבר על טיבה של מדינת הרווחה. אז אני כשמרן אפעל לצמצם את מדינת הרווחה הישראלית, ולהבטיח את זה שרק אותם אנשים שלא יכולים לעמוד ברשות עצמם. הזכרתם פה את הפריפריה, דימונה. לא כולם שם הם מסכנים, אבל כן, יש שם מסכנים, ולהם חשוב לעזור. אין שום סיבה שקשישה מצהלה תקבל קצבת זקנה, היא לא צריכה את זה אולי, אבל יש קשישות, אולי מהפריפריה, שכן זקוקות, לא רק לקצבת זקנה, אלא לקצבה מורחבת. 30 שניות. אוקיי, אז אני חושב שבסוף אלו הם שני הבדלים בין שמרנות לליברליזם, וכמובן, שמרנים הם תומכים בשוק החופשי. זה חיוני וזה מוסרי. אסף, יש לי פה שאלה ככה ממש למידותיך, אבל גם אם תרצה ככה לקחת זמן ולהגיב למה שקודם בער בך, אתה מוזמן בזמן מדוד. וזאת תהיה שאלה. זכויות קניין לא תמיד עולות בקנה אחד עם הכרעת הרוב, מפני שהרוב מסוגל להשתמש בממשל הדמוקרטי לפגוע בקניינם של המעטים להם. למשל, הרוב עלול לדרוש מהמיעוט העשיר אחוז מס דרקוני, או לדרוש העלמת קניין שהושג בעמל רב, כמו בסוגיית הגז. מה הם לפי דעתך גבולות הרוב, אם בכלל ישנו? ובכל הנוגע למדיניות ממשלתית כלכלית, מה דעתך על היחס שבין הסוציאליזם לדמוקרטיה? תודה. וכל זה בשלוש דקות. אבל זה כי אנחנו ראינו בך עילוי. אז התשובה היא כן. טוב, אני אגיד משהו נורא כללי, כי זה לא זמן הרבה יותר מזה, אבל אני אמרתי בפתח דבריי, אני ליברל במובן הקלאסי, לכן תהיתי כשגלעד אמר ליברליזם קלאסי, הוא דיבר למשל על ג'ון סטוארט מיל, שהיה סוג של סוציאל דמוקרט, אז זה מעניין אותי, גם במונחים האלה כבר התערבלו לנו, אבל נגיד, אני ליברל קלאסי במובן הזה, אולי אבן היסוד של הליברליזם זה התנגדות לעריצות הרוב, ולכן יש מתח עמוק בין ליברליזם לבין דמוקרטיה, כמו שיודע כל סטודנט שנה א' בפילוסופיה פוליטית. אז במובן הזה, חד משמעית, הרוב לא אמור להיות מסוגל לפגוע במיעוטים בשום צורה, וגם לא בזכויות הקניין שלהם. אני מאוד שמח אבל על הדברים שסגי אמר עכשיו, נראה לי שהם ממש מקדמים את הדיון, כי יש פה דיון אמיתי וויכוח אמיתי בין שתי תפיסות עולם, אבל יש פה גם סוג של בלוף, ואני חושב שהדברים של סגי התחילו לחשוף חלק מהבלוף, שחשוב לעשות אותו כדי לנהל את הדיון האמיתי, והבלוף הוא הבלוף הבא. כשדיברנו מקודם על חופש,
בעצם הרי הוויכוח למשל שיהיה ביני לבין, אני חושב, לבין סגי, הוא ויכוח באמת בתוך מסגרת ליברלית במובן הבא, ששנינו חושבים שהמדינה היא אינסטרומנט חשוב לקדם תועלת חברתית, קואורדינציה חברתית, סדר חברתי וכדומה, והשאלה היא מהם האופנים הכי טובים לעשות את זה. באיזה מקומות נרצה להשאיר לשוק ולמרחב הפרטי לקבוע את זה, באיזה מקומות נרצה שהמדינה תבוא ותתערב, אולי רק באופן של רגולציה, אולי יותר מזה. זה ויכוח, הייתי אומר, בתוך המשפחה. בתוך המשפחה מהטעם הבא, בגלל הדבר הבא שסגי אמר. וזה, אני רשמתי לי את הציטוט, הוא אמר, זה לא יגאל את הנפשות שלנו. חירות שלילית, כן? או אפילו חירות כלכלית, אני חושב, נכון? לא תגאל את נפשותנו, ואני חושב שהוא צודק, זה נכון. ופה מתחיל הוויכוח היותר מהותי, בין הליברל לבין השמרן. האם זה מתפקידה של המדינה לגאול את הנפשות שלנו? זה ויכוח מהותי. ופה יש ויכוח עמוק ואמיתי שאני אשמח מאוד לנהל אותו, אבל עכשיו אני רוצה לדבר על הבלוף. כי הבלוף הוא, אני חושב, במקום שכרגע גלעד מייצג אותו, היה אמור להיות פה פייגלין, אז אני לא רוצה להדביק לך את זה ברמה האישית, אבל מפלגת זהות ודאי מייצגת אותו, וזה המקום שאומר את הדבר הבא. כל המסגרת המחשבתית שהצגתי קודם, המדינה, אינסטרומנט לקידום קואורדינציה ושיתוף פעולה חברתי, לא. זה השוק עושה. כל הדברים הקלאסיים שב-400 שנים האחרונות של המחשבה הפוליטית המערבית, אנחנו רגילים לחשוב שבשביל זה יש מדינות, לפחות מאז הובס, כן? לקדם סדר חברתי, שלום, ביטחון, אולי גם רווחה, בריאות וכדומה, על זה אנחנו מתווכחים. כל הדברים האלה, המדינה לא, זה לא בשביל זה, אנחנו לא צריכים מדינה, את זה השוק יעשה. למה אנחנו צריכים מדינה? לדבר האחד שכל הליברלים חשבו שהמדינה לא אמורה להתעסק בו, וזה לגאול את נפשותנו, אוקיי? את זה הכנסייה חשבה, את זה חשבו בימי הביניים, אבל כל המהלך של המדינה המודרנית המערבית, כל המהלך הליברלי התנגד לרעיון הזה, אוקיי? ופה כבר יש ויכוח הרבה יותר עמוק, שאני חושב שהוא ויכוח אמיתי ורציני, למשל יהיה ביני לבין סגי מה הגבולות של זה, מה המקום של זה, אבל הנה הבלוף, מי שמדבר מצד אחד על חירות שלילית טהורה, מי שמציג את עצמו בתור סוג של ליברטריאן, תקרא לזה איך שתקרא לזה, שחירות הפרט מעל הכל ואסור למדינה להתערב, אבל באותו זמן מדבר על זה שהמדינה צריכה לדאוג לזהות שלנו, שהיא צריכה לגאול את נפשותנו, שהיא צריכה לקדם את הזהות היהודית, מי שעושה את זה הוא אחד מהשתיים. במקרה הטוב הוא קצת מבולבל, במקרה הרע הוא נוכל. תודה לך. אני אתן קודם ללורה, ואז אני בטח גם ללורה תרצה להגיב, ותוכל לאסוף. לורה, אחד מהנימוקים שבאמצעותם מצדיקים התערבות ממשלתית הוא כשל שוק. ברור לכל כי ישנם כשלים מבנים בפעילות ממשלתית. מהם על פי תפיסתך המאפיינים של כשל שוק, ואילו כלים יש לבירוקרט או לפוליטיקאי שאין ליזם, לאיש העסקים ולסוחר, שמאפשרים להם לפתור בעיות שהשוק אינו מסוגל? זו שאלה לא פשוטה לשתי דקות? שלוש דקות, אבל אני אעשה. קודם כל, בכל המודלים הכלכליים הקלאסיים, יש הנחות יסוד שאנחנו יודעים שלא קיימים. המודל הקלאסי מניח שיש מידע חופשי ומלא לכל אחד, ואין. הוא מניח שיש תנועה חופשית של אנשים, שאם יש, אני לא יודעת, משרה פנויה במטולה, אני יודעת, זה גם אני גר באילת וגם אוכל להגיע לשם. ההנחה שלכל אחד באמת יש הזדמנויות שוות. הדברים האלה לא קיימים, והשוק לא עובד ככה. בחברה שלנו 10% מהתושבים מוגדרים כאנשים עם מוגבלות כלשהי. 20% הם מיעוט לאומי שיש להם לפעמים קשיים עם השפה, גם על גישה למידע. 50% ו-51% נשים שיש אפליה ממוסדת נגדם, שאפשר להתווכח, חלקם היא קיימת, אבל העובדה היא שנשים יש באופן כללי יותר השכלה ואלף ואחת דברים, אני לא אפרט, אבל הם חיים וכל עבודה שהם ניגשים עליה יש להם פחות סיכוי לזכות בה, כמעט בכל מחקר שנעשה. אז ההנחות שהכל חופשי ופתוח, ההנחה היא זאת לא נכונה. אבל אני רוצה לחזור ולדבר על דברים לגבי הניהול.
אני חושבת שהמדינה צריכה לנהל את הדברים הבסיסיים, לספק את הצרכים הבסיסיים של האזרחים, שזה בריאות, חינוך, תחבורה, משפט, בתי סוהר, ואני חושבת שיוכל לעשות את זה טוב. הבעיה אצלנו למשל עם החינוך, עם התקציב שגדל ולא שיפר כהוא זה, התוצאות היא שאין פיקוח. זאת אומרת, מפזרים את הכסף, הרבה יותר כסף, ויש כמעט אפס פיקוח. יש מערכת שלמה, מערכת חינוך שלמה, שאין עליה כמעט פיקוח בכלל, לא על התכנים, לא על התנאים, לא על שום דבר. אז אני חושבת שרק מראה שמה שצריך לעשות זה לדאוג לניהול יותר טוב. לגבי החינוך, אני חושבת שברור כסף לבד לא פותר את הבעיה, וגם בכלל אני חושבת זה מראה גם ששוק או החופש שניתן למשל מערכת החינוך חרדית למשל לא הוכיח את עצמו בכלל, אלא אנחנו רואים פגיעה באנשים שבעצם מסיימים 12 שנות לימוד עם נכות השכלתית נקרא לזה. תודה. גלעד, אני אפנה לך שאלה, אנחנו גם אחרי זה ניתן אפשרות, שרי כבר ענה, אבל אולי לחלקכם לתת מענה אם יהיה לנו זמן. גלעד, השוק החופשי כשלעצמו אינו בהכרח מוסרי וערכי, כפי שמעידות תעשיות הפורנוגרפיה והזנות המשגשגות תחת היתר חוקי ומיסוד. יש שטוענים כי הערכים לפעמים תתנהל כלכלה החופשית של המדינה תלויים במידה רבה בתרבות המקומית וערכיה. לטעמך, באילו סוגיות, אם בכלל, ישנה הצדקה מוסרית וערכית להתערבות ממשלתית בפעילות השוק החופשי, היכן עובר הקו בעיניך, לאחריו רצוי שהמדינה תתערב בשוק ובחיי האזרח, מתוך שיקולים ערכיים? שאלה קשה. אני מניח שהתשובה המאוד פשוטה היא שכמובן אצל או קטינים או אצל אנשים שהם לא לחלוטין בריאים נפשית. מי עכשיו קובע מי בריא נפשית ומי לא, זה שאלה שאין לי עליה תשובה. אבל זה הולך להיות תשובה טיפה ארוכה. אז תחכה שנייה לפני שאתה מניף את השלט. אני חושב אני אספר את זה מהר. עשו איזשהו מחקר פסיכולוגי שקראתי לפני כמה חודשים, שניסו למצוא את ההבדלים בין ארצות הברית וסין לבין כל מיני מדינות בעולם. ומצאו שבאמת נניח בריטניה ואוסטרליה מאוד קרובות לארצות הברית, וייטנאם מאוד קרובה לסין, אבל הממצא אולי הכי מפתיע במחקר הפסיכולוגי הזה היה שטיואן והונג קונג קרובות לסין לאותה מידה שהן קרובות לארצות הברית. וזה מבצע מאוד מאוד מוזר, כי טיואן והונג קונג הרי אמורות להיות מאוד דומות, הם סין, כן? זה פחות או יותר אותה שפה, פחות או יותר כביכול אותה תרבות, והנה המחקר הזה מצא ששתי המדינות האלה מאוד קרובות לארצות הברית. עכשיו למה? זה כמובן בגלל שבשתי המדינות האלה שורר משטר כלכלי יחסית קפיטליסטי בעשרות השנים האחרונות. מה שאני מנסה לחתור אליו, ששיטה כלכלית משנה תרבות במידה רבה, אפשר לטעון משפרת, אני בוודאי חושב שהיא משפרת, ואין לי זמן לזה, אבל טוב, אז אני חייב לספר בדיחה. אפשר לספר בדיחה? זה הזמן שלך, זה המשאב שלך. זה משאב שלי, טוב, זו בדיחה טובה, טוב, אני חושב שהיא טובה. הבדיחה הזו היא בדיחה על רוסיה הסובייטית, בתקופת רוסיה ברית המועצות, מסתובב לו בן אדם ברחוב ופתאום מוצא מנורה זרוקה על הכביש. הוא מרים את המנורה, משפשף אותה קצת ויוצא ג'יני. והבן אדם אומר, איזה כיף, יצא ג'יני, אני הולך לבקש עכשיו מלא משאלות. אז הג'יני אומר לו, רגע, חכה שנייה, אני ג'יני קומוניסט. מה זה אומר? דבר ראשון, יש לך רק משאלה אחת, ודבר שני, לשכן שלך, אני הולך לתת פי 2 ממה שאני נותן לך. אז הבן אדם חשב, ואמר, אתה יודע מה? אם ככה, אני רוצה שתהפוך אותי עיוור בעין אחת. ומה שהבדיחה הזו מנסה לספר, שדווקא במשטרים לא חופשיים, אנשים לא יודעים להתייחס אחד לשני יפה. אבל יש לי עוד זמן, אז אני אחזור כן, לגאול את נפשותנו. זה קצת עירוב של הקמפיין, אז קצת קשה לי עם זה. אבל אני חושב... סליחה? 30 שניות. הייתי אומר חלק נכבד מהרעיונות של זהות, כמו הקטע של להוציא את הנישואים
מהזרועות של המדינה ודברים מסוג זה, זה בדיוק, במידה מסוימת בדיוק ההפך. כלומר, דווקא לא להסתכל על המדינה ככלי שגואל את נפשותנו ושתפקיד המדינה להתעסק לנו בחיים, אלא לנסות איכשהו להפריד את זה. כן, אז בזהות כמובן זה תחת המדינה היהודית וכו' וכו', אבל אנחנו, טוב, הבנתי את הרעיון, אני מקווה. יש לך דקה למענה נגדי. כן. כן. אז אני לא הבנתי, זה קצת, זה נורא מוזר שאנחנו לא רואים אחד את השני, אבל נדבר אליך בזה, אבל קוראים לכם זהות למען השם. ליברטריאן אמיתי לא יכול בכלל להכניס קטגוריה של זהות לתוך הזירה הפוליטית. הרעיון של חירות אישית ושהמדינה לא מתערבת לנו בחיים, זה לא משנה אם אתה רוצה לקחת את זה מאיין רנד או מפרידריך הייק או מרוברט נוזיק, לא יכול בכלל להתיישב קונספטואלית עם הרעיון שהמדינה אמורה לכונן, לטפח ולמסגר את הזהות האישית שלנו. אם את הבריאות, את הרווחה ואת החינוך אתה לא רוצה שהמדינה תתערב, אבל ברמה הכי פרטית ואינדיבידואלית של הזהות שלי, של מי אני, שמה אתם רוצים שהמדינה תתערב, ואני כבר לא מדבר על בית מקדש. הבלוף שדיברתי עליו זה המחשבה של מדינה שמגייסת אותנו לצבא ושולחת אותנו להילחם מלחמות ולשמור על התנחלויות ואולי לבנות בתי מקדש. אותה מדינה לא יכולה להתערב במיסוי כדי להגן על קשישים או כדי להחזיק מערכת בריאות. זה נראה לי עמדה לא קוהרנטית. אני אתן לך דקה לענות ואז נעבור לחלק השלישי. אני מרשה לעצמי פה לחרוג מהגבולות שזה. כן, אני מודה שבאמת אנחנו לא הולכים להקים במדינת ישראל את מדינת שומר הלילה, או איזשהו ליברלנד, או איך שזה לא נקרא. מדינת ישראל היא מדינה באמת עם מאפיינים מיוחדים למי שלא שם לב. מדינה שבאמת נוסדה כמקלט ליהודים שסובלים ממחלת הנפש של האנושות שהיא נקראת אנטישמיות, ולכן באמת יש לנו מאפיינים מיוחדים שבהם תחתם אי אפשר באמת לממש בצורה מושלמת או אפילו קרוב למושלמת את החופש שאנחנו מדברים עליו. אפשר לחתור לזה, אפשר לעשות ככל שאנחנו יכולים. אני חושב שזהות עושה את כל מה שאפשר במסגרת המחשבה שזה באמת המקלט של העם היהודי. אנחנו כולנו חיים במציאות הזו, לטוב ולרע. תודה רבה. אנחנו נעבור לחלק הבא. בגלל שהתחיל להיות פה יותר, הוויכוח התחיל להיות טיפה יותר לוהט, אני כן אאפשר לדובר מהצד השמאל שלי וימין של המפה הפוליטית להכניס תגובה לאסף, כי התחיל פה איזשהו גם דיון גם בין אסף לגלעד וגם בין אסף לשגיא, אז שגיא תענה לזה גם בתשובה לשאלה הבאה. ארגוני עובדים. כניסתו של אבי ניסנקורן, אגב יש פה לכל דובר 2 דקות, כניסתו של אבי ניסנקורן לחיים הפוליטיים הארציים העלו לדיון את סוגיית כלכלת ההסתדרות, ולאחרונה אנו עדים יותר ויותר לשיח סביב ארגוני עובדים, הנהגים החולים, השביתות בנמלים, הנפוטיזם והמשכורות האדירות שתופסות מקום גדול יותר בשיח. מה דעתך על המוסריות בהעסקה קבלנית? האם לעובדים חלשים אין את הזכות להתארגן במקום העבודה ולקבל את שאר השכירות של עובדי החברה? ושוב, אם אתה יכול לשלב בזה גם מענה לאסף. אני אתחיל מהתשובה לאסף, ואני אגיד אפילו לפני זה, שאולי יש לנו פה איזה משהו מיוחד בפאנל, כי אני חושב שאנחנו מגלים שזהות היא אולי מפלגה שמרנית, ולכן אין פה לאו דווקא איזושהי סתירה לוגית או משהו כזה, אבל כן להתעקש על הנקודה הזאת. אתה אמרת שהמדינה היא אינסטרומנט, ואני מסכים. המדינה אבל היא גם אינסטרומנט, היא לא רק אינסטרומנט, ואולי לי יותר קל כי אני שמרן להצביע על כך, שלהסתכל על המדינה רק כאינסטרומנט זה כמו להסתכל על הבית שלך כמו 4 קירות חשופים. באמת, זה הבית שלי, אני אוהב אותו, אני מוכן למות עבורו. אוקיי? ואותו דבר מדינת ישראל. אוקיי? היא הרבה יותר מסתם כלי שלנו, היא נחלה שלנו, היא קניין משותף שלנו. היא משהו שהוא הרבה יותר מסתם כלי ריק כזה, שאפשר לזרוק אותו כשהוא לא טוב. בנוגע לשאלה של איגודי עובדים, תראו, אני הייתי מורה ואני עזבתי את המערכת בין השאר בגלל ארגוני המורים. מערכת שמבוססת, אני אתייחס ספציפית לחינוך, כי זה כל כך מחביר מה שקורה שם, כן? מערכת שמבוססת על כך שהמורים לא יתוגמלו על פי ההישגים שלהם, באמת היא ראויה לבוז. אין לי שום דבר אחר להגיד עליה. ובאופן כללי יותר, תראו, לאנשים צריכה להיות
החירות להתאגד, זה כן, אבל גם צריכה להיות להם החירות להגיד, אני לא רוצה להיות שייך לדבר הזה. אוקיי? ועצם העובדה שבישראל בת זמננו, מספיק ששליש מהעובדים יסכימו להתאגד כדי שהם יוכלו להקים ארגון יציג, ושהחוק אוסר עליי להקים ארגון מתחרה, אוקיי? ושאני חייב למעשה להיות משועבד לארגון הזה, איפה אנחנו חיים? מה זה הדבר הזה? עכשיו, אני אומר, אותם אנשים שתומכים בשימור המצב של העבודה המאורגנת היום, הם האויבים הכי גרועים של העבודה המאורגנת. הם הפכו אותה לכלי של אופורטוניסטים ונצלנים, ובאמת ייקח לנו הרבה מאוד שנים לתקן את הנזק שלהם. תודה רבה. אתה תכף תגיב, אני תכף נגיע לזה, אני רק רוצה ככה לשמוע את חוות דעתם של לורה, אני אתן לך לענות, כי אסף פה היה בדיון עם גלעד וסגי, אבל שמעת מהביקורת על ארגוני העובדים של סגי, שהיא גם משקפת ביקורת ציבורית, הוא דיבר על חוק השליש, יש גם את הביקורת על השקיפות, על האינטרסים שמשרתים קבוצה מאוד קטנה וחזקה, התנהלות שמנוגדת לעקרונות דמוקרטיים, גם לעקרונות של שוויון, שקיפות ושירות הציבור כמובן, ומעניין אותנו לדעת מה בעינייך הבעיה במבנה הארגוני של התאגדות עובדים בישראל, ואיך היית מטפלת בה. אוקיי, קודם כל אני אגיד לגבי השקיפות, אני מסכימה, זאת אומרת, חבל לי שמדינת ישראל לא השכילה לחוקק חוק שהחליף את החוק העות'מאני, שמאפשר למשל להסתדרות לא להיות גוף שקוף, וזה נכון גם לגבי ארגונים אחרים, זה אין ויכוח, אני חושבת שזה מובן. אבל מעבר לזה, אני חושבת נורא חשוב שיהיו ארגוני עובדים חזקים, שידאגו לכולם, יש בעיות בהם מכל מיני סיבות, אבל בין היתר, כי באמת הדבר שמתפשט במדינה הזאת זה עבודות קבלן. ומה שקורה שהוא מחפיר בעיניי, זה שלוקחים אנשים אולי הכי חשובים בעיניי, המורים בבתי ספר, והרבה מהם, אלפים כבר, עשרות אלפים, אני חושבת, הם עובדי קבלן. זאת אומרת, יש להם אפס ביטחון תעסוקתי. יש להם תנאים קשים מאוד, הם גם עובדים, אני לא יודעת כמה מכם הייתם מורים, או אני הייתי מורה, ולנסות ללמד כיתה עם 40 תלמידים, עם תקציב דל ומשכורת דלה, נורא קשה. ואני חושבת שדבר המינימלי שהמדינה צריכה להבטיח, מערכת החינוך צריכה להבטיח למורים, זה ביטחון בעבודה. ודבר נוסף הוא תנאים, לפחות תנאי שכר, שיחפו קצת על תנאי הלימוד שיש לתלמידים. אז אני מאוד בעד ארגוני עובדים, אני חושבת שחלק מהם מתנהלים בצורה פחות טובה, אני שמחה שיש כוח לעובדים ומתחרים היום עם ההסתדרות, כי אני חושבת שזה בריא שיקומו מסגרות שונות להגן על עובדים, ושהעובדים יוכלו לבחור ביניהם, אבל אני חושבת שהמחשבה יש אנשים כמוכם שרוצים לשבור אותם ולהשאיר כל אחד שעובד לבד מול המעסיק שלו, בייחוד כשהמעסיק שלו הוא מדינה והכלי או מישהו צריך לעבוד איתו זה ילדי המדינה, אני חושבת שזה עצוב מאוד. תודה רבה. אנחנו צריכים לעבור לשאלות מהקהל. 30 שניות. פשוט כי השם של זהות כל הזמן נגרר לדיון, לא שאני מתנגד, אבל בכל זאת זה גורם לי להגיב, וסגי אומר אולי יש הרבה יותר שמרנות בזהות ממה שהוא חשב, ואין ספק שיש. אני פשוט מגיב שאני מסכים. מי זה המלך הצרפתי שאמר המדינה זה אני? לואי ה-15? לואי ה-14. טוב, כולם יהיו אותו הדבר. אז זהות זה לא אני. יש בזהות הרבה דברים שאני, לא הרבה דברים, אבל יש כמה דברים שאני לא מסכים איתה, ולכן באמת זהות היא מפלגה הרבה יותר שמרנית ממה שאנשים אולי חושבים. כלומר, אני מסכים. שזה בסדר, אתה רוצה גם לנצל את זכותך ל-30 שניות בשם השוויון? לענות למישהו לא? אוקיי. בסדר, אז אתה יודע מה? אני אפנה לך את השאלה הראשונה מהקהל. רועי שוורץ תיכון שואל, באיזו מפלגה אתה תומך? למה במשנה הכלכלית שלה, למה במשנה הכלכלית שלה אתה מסכים ולמה אתה מתנגד? מה אתה מצפה שיושם מהמשנה הזאת בכנסת הבאה?
איך אמרת קודם? רועי. רועי. טוב, רועי, אני אאלץ לאכזב אותך, אבל אין אף מפלגה שאני תומך בה כרגע, ולא רק בגלל המשנה הכלכלית, אלא כי אני, לצערי, אין היום אף מפלגה שמייצגת את הליברליזם הקלאסי, שאני רואה את עצמי כמישהו שמחזיק בו. אני אומר לכם בכנות, אני לא יודע גם למי אני אצביע בעוד שבוע. זה נראה לי שאלה שהיא מסקרנת גם אותי, אבל היא לא נורא קריטית, כי הקוד שלי הוא רק אחד מבין הרבה, אז הוא לא הולך להשפיע המון. אני חושב שהשאלה שאני יכול לנצל את זה כדי להגיד משהו, פשוט כי עלה פה, שוב, באמת נקודה שמעניין לברר אותה, ויכוח פה בין שמרנות לליברליזם נראה לי מהותי, והוא מהותי לחברה הישראלית, ורק חשוב לי לתקן, אם התבטאתי לו בצורה בהירה מספיק, בגלל התגובה של סגי, כשאני אומר שהמדינה היא אינסטרומנט, הכוונה היא לא שזה אינסטרומנט במובן של אם זה נוח לי אני לוקח ואם לא אז אני זורק. חד משמעית, למדינה יש הרבה מאוד ממדים סנטימנטליים, סימבוליים, ערכיים, זהותיים וכו', וכמו שאתה אומר, מדינה זה אחד מהדברים שאנחנו מוכנים להרוג ולהרג עבורם. מכאן לא נובע שהמדינה או הזרועות הפורמליים של המדינה, בעיקר לא הרוב הקונטינגנטי שאיכשהו התהווה כאן, הוא זה שיכתיב לנו את הזהות, את המהות, את האופי של המדינה. פה המקום שהליברלים נחלקים אולי על חלק מהשמרנים, אוקיי? ופה צריך להגיד, שאלת החירות היא קריטית, כי מי שחושב שהמדינה צריכה להכתיב לנו מה זה להיות יהודי, מהי זהות יהודית, מה זה מורשת ישראל, ולא שהדברים האלה הם דברים שצריכים לצמוח באופן חופשי מתוך האינטראקציה החברתית, התרבותית שאנחנו מנהלים בתוכנו. מי שחושב שהמדינה צריכה להכתיב את הדברים האלה, הוא לא חושב שאנחנו באמת צריכים להיות חופשיים, בטח לא במובן הליברלי הקלאסי. כי יש פה איזה תכתיב חיצוני, יש כאן איזה דוגמה, איזה תפיסת עולם, איזה מערכת ערכים, אנחנו אמורים להיות מחויבים אליה באופן אפריורי, עוד לפני הבחירות שאנחנו עושים. ופה יש באמת ויכוח מהותי, אני חושב, בינינו. אז זה לא על שאלת האינסטרומנט, זה על שאלת מה תפקידה של המדינה. האם תפקידה של המדינה הוא לייצר את המרחב שבתוכו אנחנו מכוננים זהות, מטפחים זהות, משכפלים זהות, מתווכחים על זהות, אבל זה הכל. או שהתפקיד של המדינה הוא לייצר לנו סד מסוים של זהות, שאיזושהי קבוצה, איזושהי אליטה, איזשהו רוב או לא רוב, נבחר או לא נבחר, החליט שזה הזהות היהודית הנכונה, זה הזהות הישראלית, זה להיות ציוני, וכולנו צריכים להיות מחויבים לזה בלי קשר למה שאנחנו רוצים, בוחרים, חושבים, מאמינים. פה יש ויכוח עמוק, אולי הוויכוח הכי עמוק היום בין ימין לשמאל בישראל. תודה. תודה, אסף. גלעד, יש פה שאלה אליך. מה עמדתך לגבי חובת ההנגשה לנכים, כאשר מדובר בעסקים פרטיים? ליובל שואל. יובל, תודה רבה על השאלה. תראה, יש כאן את הפוליטיקה ויש את המציאות. טוב, שבמקרה זה הן אולי דומות. אז אני אחזור, מאחר שזה נושא פוליטי, אין לי ברירה אלא לחזור על העמדה של זהות. אנחנו זהות כמובן בעד החוק שמחייב בתי עסק להנגיש, להפוך אותם לנגישים, ואני מצטער, ואני שומע כאן קריאות בוז, אני מצטער, אני מאחר שזה על זהות, אני חייב לתת את התשובה של זהות. אני מצטער. האם באופן כללי, אם אנחנו לרגע עוזבים את הפוליטיקה, האם זה לא ברור שלעסק יש אינטרס משל עצמו למשוך לקוחות? ברור שיש לו אינטרס משל עצמו למשוך לקוחות. אז אני חושב שלחלוטין ברור שבשוק, לחלוטין ברור, או יחסית ברור, או די ברור, שעסק שגם רוצה למשוך לקוחות, וגם לא רוצה ליצור לעצמו מוניטין של מניאק, יפעל לטובת הנכים, יעזור לנכים להגיע כלקוחות, אני חושב שזה די ברור. אבל שוב, מאחר שיש כאן קצת פוליטיקה, ומאחר שזה הפך היום לנושא בוער, אז זהות בפירוש בעד החוק להנגשה לנכים. הנה סקופ. אין כאן אפילו מחיאות כפיים, הם כל כך לא התלהבו מזה. אני חושבת שזה סיום טוב לפאנל הזה. אני מודה לכל הפאנליסטים שהשתתפו. תודה רבה. וזהו. תודה רבה.